אבל מגיעים למחזור ה-21 לאחר שסיימו את שלושת המשחקים האחרונים ללא הכרעה, והיום אם יצליחו לשחזר את הניצחון על מכבי פתח תקווה מהסיבוב הראשון, מקומם בפלייאוף העליון כמעט סגור סופית. מעבר השני, הגעתו של בניון הכניסה ברק למשחק ההתקפה של שרון מימר וחניכיו, שחגגו שער של הכוכב הוותיק בניצחון הגדול על אשקלון לפני שבוע, ושלוש נקודות כאן הערב הכניסו חיים חדשים למאבק על מקום בין שש הגדולות. קיים עכשיו אלקאה גם עושה את התנועה לתוך העומק לידור כהן עם ההטייה הקטנה והמעניינת הזו, כדור טוב שלו לאלקיים, ישיר את זה למרכז, כדור טוב, כהן משתחרר! וסובס, הכדור הזה עובר מעליו, יופי של התקפה למכבי פתח תקווה. היה פה שילוב של שלושה שחקנים, הפעולה של אלקיים, הנגיעה הנהדרת של תדה, התנועה המצוינת של לירון כהן, אבל בסופו של דבר זו הזדמנות שהוא חייב לתרגם אותה לשער. מטבו ברגל שמאל, גינזבורג יוצא לא טוב, ובניון זובס עושה שם 1-0, יציאה לא טובה של זובס שתפס אוויר, ויוסי בניון עם 2-2, שער שני, מחזור שני, מכבי פתח תקווה 1, ביהודה 0. זו הסיבה שהלוזונים ידוע מדוע הם מביאים יהלום ותיק כל כך ומלוטש כל כך לאצטדיון המושבה. יונתן כהן, יפה מאוד, קופי של מסירה, ועכשיו שוב מגיעה בני יהודה להתקפה המתפרצת הזו. אשכנזי מביט שמאלה, רואה את ולסקיס, ולסקיס בועט! גינזבורג עודף! תראה, אנחנו מדברים על גינזבורג, בוא תראה את הדרך שבה הוא דוחף. כאן ולסקיס עושה את התנועה שלו, משחרר את הכדור, הוא דוחף חזק ועודף הצידה. אבל בני יהודה רוצה לעשות את זה בסטייל! הכדור ננגח ועובר את ולסקיס, אורדנה. יופי של מסירה, אשכנזי! והצלה גדולה של גינזבורג! ההזדמנות הטובה ביותר של בני יהודה, 7 דקות מאז היתרון של מכבי פתח תקווה, אשכנזי מוצא את עצמו במצב מצוין. קורדנה, עכשיו עם הפנים לשער, תנועה טובה שלו, קורדנה עובר, עובר, זה עדיין לא נגמר, זו יכולה להיות הזדמנות של בני יהודה, וזה הולך דימה! שתיים, חיכו לרגע הזה, יובל אשכנזי קובע שוויון וקובע שער כל כך חשוב לקדומים, שער ראשון העונה של יובל אשכנזי, ובכלל שער ראשון שלו בליגת העל. אז קודם כל נברך אותו, אבל מעבר לזה צריך לומר שאשכנזי נכון לעכשיו, עד עכשיו בבני יהודה הוא השחקן הטוב ביותר במגרש, הוא השחקן שעובד הכי קשה, למעלה למטה מרוויח כדורים. מבחינת אבוקסיס, בהחלט ליוק מדויק, הוא העדיף אותו בהרכב, נתן לו את ההזדמנות, והוא מוכיח שהוא ראוי. אגב, בני יהודה שווה את השער הזה. שווה את השער על פי ההתפתחויות מאז הדקה 25, והנה ולסקיס, בועט! גינזבורג הפעם עודף. אשכנזי הוא השחקן המרכזי היום בבני יהודה, מעמדת הקשה, אנחנו רואים אותו מייצר להם הרבה מאוד. וזה חימת השני, כמעט כמעט המהפך. הנגיחה של יד חבשי והמשחק הזה מגביר קצב. וזאת מכבי פתח תקווה. יניב בריק עם ההגבהה, והכדור הזה מקפץ שם, וכמעט סיבור. כמעט... מה, זה תשמע, עניין של סנטימטר. ממש. ולסקיס, וואלה הגיע אליו, אבל איפה התנועה של יונתן כהן? יש את קנדיל, קנדיל מטעה, ומרסיאל טועה! זה הגול שחיכו לו! שלא היה אמור לפתוח בהרכב, קובע מהפך בדקה ה-60, בני יהודה 2, מכבי פתח תקווה 1, ובכדורגל משלמים על טעויות באותו רגע. סיבוק, שבתאי לאליבלטו, כדור טוב, תדה! לידיים של זובס, איזו החמצה ואיזה מהלך התקפי נהדר של מכבי פתח תקווה. כדור גדול של יוסי שמזהה את התנועה של הברזילאי. הנה עוד פעם מרוויח כדור. המחלץ המצטיין של המשחק הזה, אני אחפש אותו הערב באתר של המינלת. לידור כהן בועט, הנה ההזדמנות, סומה לחוץ! הוא יכול היה לקנות עכשיו לא רק את העולם שלו, אלא את עולמנו כולו. איזו החמצה, פחות דקה. זה כמו בסנוקר, עם עיקרון הזוויות. בוא נראה. אבל זו המתפרצת של חוזז שבועט.
כמעט, שער מספר 3. ניצחון ראשון אחרי 10 משחקים שבהם מכבי פתח תקווה לא הפסידה. איזה כדור. והנה חוזר. רוחב, רוחב. בדרך לשלישי, וונסקי יזכה! אני לא מאמין לך. זו החמצת העונה, ואם זה נרוס ולסקי, זה אולי מסביר מדוע הוא לא כובש 9 משחקים ברציפות. עידן לרמה נועל את המשחק הזה, ניצחון ענק מפיגור. נהודה חוזרת, מנצחת 2-1 את מכבי פתח תקווה ואת יוסי בניון שהעניק לה יתרון זמני בדקה 25.